פודקאסט ריאל מדריד, פרק 88 הבוקר שאחרי עוד רביעייה, פעם 4-2 על אוססונה, בא אל סדר, ניצחון שבעקבות ההפסד של ג'ירונה לחטאפה, מגדיל זמנית את הפער בפסגה ל-10 נקודות. יש לנו הרבה על מה לדבר, ולא רק בהקשר המשחק, אבל נתחיל איתו כמובן. איתכם באוזניים אורי רייך, חמי אלמוג ועמית לבנטל, אלן חברים, מה נשמע? בוקר טוב. בוקר טוב, שבוע טוב. מתחילים. חמי, הכותרת שלך. הכותרת שלי הולכת לאדון האיטלקי עם דרכו של קרליטו. ראית את הסרט הזה, אלמנטל? כן. עם אל פצ'ינו. וואו. הוא גם שם עשה סוג של רנסנס, יצא מהכלא, ניסה ללכת בדרכים טובות, כמו שפרז ככה סידר לקרלו. תשמע, דיברנו על זה פה בחצי שנה, שנה האחרונה, שכל המערכת יחסים הזאת והמקום הזה שפרז שם את קרלו בו, הוא מקום מאוד מאוד גבוה, אתמול ציון דרך 200 ניצחונות כמאמן ריאל מדריד, שזה מטורף, זה שני רק למיגל מוניוס האגדי, שאימן מעל 600 משחקים, קרלו עשה את זה הרבה פחות. בנוסף, עוד ציון דרך, 23 משחקים ללא הפסד, מאז המשחק נגד אתלטיקו, גם השווה C של מוריניו בשנת 11-12, עונת 11-12, הכי טוב בשנות ה-2000, המאזן הזה, מבחינת רצף ללא הפסד. תשמע, הוא עושה עונה מאוד טובה בליגה, מאוד מאוד טובה, מאוד מאוד משכנעת, היא רוויית בעיות ופציעות וסיפורים ונסיבות, וכל הכבוד לו על זה. אני חושב שאחרי שהוא יפרוש, אם ניקח את קריירת האימון שלו, כאילו אם אני חוזר שנייה לפרז, עד הסוף הזה בריאל מדריד, ובלי הסיומת הזאת, זה כאילו שתי קריירות די שונות. זאת אומרת, הסיומת הזאת מרימה אותו למקום מאוד מאוד גבוה, ומגיע לו... לא הסוף. וזה עוד לא הסוף. ואם תהיה פה אליפות, וכנראה שתהיה, אז הוא גם עושה שתי אליפויות עם ריאל, לא הרבה מאמנים עשו את זה, זידן, מוריניו עשה אחת, בכל שנות ה-2000, אני לא חושב, דלבוסקי עשה אחת, אולי שתיים. דלבוסקי עשה, כן, כן, היה לו גם... זה היה התחלת אליפות אירופה, אליפות, אבל פה אצל אנצ'לוטי זה פעם ראשונה שהוא עושה שתי אליפויות, אתה יודע, הוא מאמן של גביעים. כן, וריאל מדריד גם ככה... מתחילה לייצר, אם וכאשר האליפות הזאת תגיע, זאת תהיה אליפות שלישית בחמש שנים, זה כבר סוג של דומיננטיות בליגה, שהייתה מאוד חסרה לה בעשור שלפני. הפנים קדימה. כן, והרבה פעמים בחיים אתה לא יודע מה יש לך ביד עד שאין לך אותו, זה נכון, אתה יודע, אתה מתרגל, נגיד אם אתה, יש חוק מדינה שאתה מגיע לך 5,000 שקל, ואתה נולד עם זה, פתאום יקחו לך את זה, תגיד, הלו, מה, מראים לי את התנאים? וככה זה אנצ'לוטי, אתה לוקח אותו כמובן מאליו, השקט שהוא נותן, אתה יודע, זה עונה שאין בה רמות סיפוק מטורפות, כי ריאל מדריד זה הסטנדרטים הכי גבוהים, ואנחנו זוכרים את הכדורגל של השישיות, ואתה יודע, העידן הזה שאז עם מוריניו ועוד מאמנים, שהתפוצצו גם אחוזי הצלחה מטורפים, וגם המון שערים, וזה כאילו הלש קטנה כזה, ואני מזכיר לך שאנחנו היינו בתקופה של חוסר ביטחון, חמי. האחד-אחד הזה עם לייפציג, המשחק אולי הכי מאכזב מבחינת יכולת של ריאל, הטקו בוולנסיה שריאל חזרה מהקבר, אבל לא נראית טוב, ועם כל הבעיות, הפציעות, ההתנהגות, הדברים האלה שאנחנו ניגע בהם, ואתה אומר, הפסידו ליריבה אחת בכל העונה הזו, ואנחנו כבר באפריל, כי יש פגרת נבחרות, אז סוף מרץ המשחק הבא, זאת אומרת, הפסד אחד בליגה, הפסד אחד לבגביע, אי שם, זה היה בספטמבר, הרצף הזה, זה לא מרגיש כמו שזה באמת טוב, ואנצ'לוטי אמר, תשמע, אנחנו במצב, לפני המשחק, אמר, אנחנו במצב הכי טוב שיכול להיות, אנחנו בדרך לאליפות, אנחנו רבע גמר ליגת האלופות, עונה חלקה, שלב בתים מושלם בליגת האלופות, נכון, הגביע, עפנו, אבל, וכאילו, הייתה איזה... הכתבים הרימו גבה מול אנצ'לוטי, הבנתם את המשחק פה? כן. וכן, ריאל מדריד עושה עונה גדולה, בשקט, בלי הכוכב הזה, הרי רונלדו, ירדנו מדרגה לבנזמה, עכשיו אתה יורד עוד, זאת אומרת, יש פה משהו שהקבוצה היא מעל הכל, וזה הגדולה. נכון, נכון, נכון. ידע לצלוח, ידע לצלוח, ולא ליפול, זאת אומרת, לא לייצר איזשהו משבר, לא ליפול, לא להפסות שתי תיקו רצוף, או תיקו והפסד, או תמיד ידע לקום מהמשחק הקודם,
וכן, וזה לזכות מאמן, אין פה משהו אחר. אני רוצה להגיד שני דברים בהקשר של קרלו, והדבר השני יחבר לכותרת הבאה של לבנטל. אז קודם כל, צריך לציין, אחרי 29 מחזורים לריאל מדריד יש את ההתקפה הכי טובה בספרד, 64 שערים, אחרי השמינייה הזו מול סלטה ומול אוססונה, ממוצע של יותר משניים למשחק, כשאין לה חלוץ בכיר העונה. אתמול גם לא היה לה את מי שתפס את המקום של החלוץ הבכיר עד עכשיו העונה, ג'וד בלינגהאם, וגם לא היה לה את החלוץ המשני, את חוסלו, שיצא מהסגל ברגע האחרון. עכשיו קשה להגיד על הסגל של ריאל מדריד שהשלם גדול מסך על הקו, כי כל חלק, כמו שאומר ג'וד בלינגהאם, זה פאקינג חלק, כן? אבל עדיין, השעיה משני פודקאסטים. כן, כל מה שקשור לכיבוש שערים, קרלו עושה עם החומר, שחקנים הקיים מעל ומעבר, והנקודה השנייה היא, הזכיר חמי את ה-C הזה, 23 משחקי ליגה רצופים בלי הפסד, הכי הרבה מאז ריאל מדריד של מוריניו, ולמי שפספס, נטפליקס הודיעו שבשנה הבאה הם מוציאים דוקו על מוריניו, ואני הייתי רוצה, אני יודע שזה לא יקרה, כי קרלו אנצ'לוטי הוא לא כזה, אבל אני הייתי רוצה לראות דוקו על קרלו אנצ'לוטי, וספציפית הייתי רוצה לראות את הפרק על ויניסיוס, כי מה שקרלו אנצ'לוטי עושה לויניסיוס בשלוש שנים האלה, זו אומנות השדרוג, זה גם יכול להיות השם של הפרק, ממחמיצן כרוני לסקורר, והעונה גם משחקן כנף לחצי חלוץ, ונדמה לי שזה הזמן לכותרת של לבנטן. כן, אני עשיתי את הקו המחבר הזה בעצם בין ויניסיוס למבפה, כלומר, ויניסיוס הוא איש השעה, ואתה יודע, עכשיו אנחנו נקדיש חלק גדול מהפרק לויניסיוס, כי יש איתו הרבה מדובשו והרבה מעוקצו, בצד המקצועי, אבל בצד ההתנהגותי, ומאוד מתסכל ההתנהגות שלו בתקופה האחרונה. ובוא נתחיל בכדורגל, אחרי זה נגיע לדברים האחרים. תשמע, לוהט, שחקן הכי חם, במובן הזה הפגרה מגיעה לויניסיוס בטיימינג הכי לא טוב, כי משחקים אחרונים, צמד מול ולנסיה, מחזיר את ריאל מ-2-0 ל-2-2, שרניץ בעצם שמביא את ריאל לרבע גמר ליגת אלופות מול לייפציג, שרניץ, השער הראשון מול סלטה, שתמיד השער הכי חשוב, עוד פעם השער הראשון חלק מצמד אתמול, כלומר הוא גם כובש את השערים החשובים האלה שפותחים את הפלונטר, הוא הופך להיות, משפר מאוד את הסיומת שלו, גם ביחד את תחילת העונה, סיומת של מספר 9 אמיתי, הוא עם 18 שערי ליגה, השיא שלו, זה העונה שעברה 23, זאת אומרת, הוא הולך לעבור את זה כנראה באיזה מגמת שיפור, רק שני גולים פחות מג'וד בלינגהאם, בכל המסגרות, זאת אומרת, הוא דיה מלך שערי המועדון העונה, וזה בנוסף לבישולים, ויש לו עוד 6 בישולים העונה, הוא עושה הרבה דברים, הגנה, לחץ, דברים נוספים, ואני חושב, אתה דיברת על הקשר הזה, אנצ'לוטי, שהוא אבא טוב, ואבא טוב זה לפעמים לא, זאת אומרת, איך אומרים, חוצפן במובן, אתה מכיר את זה, במובן הטוב. אז אבא טוב זה אולי הוא מלטף מדי, וקצת לא יודע לתת גם את הסתירות שצריך. חוסך שזה שונא בנו יפה. זאת אומרת, זידן ידע רק להפליג, ואנצ'לוטי ידע רק לחבק. וצריך הרבה פעמים את האמצע. מי שידע לה את האמצע הזה, זה היה צ'יצ'י, המאמן שלו בברזיל, שאמר לו, אם אתה לא תרוץ לרד להגנה, אתה לא תשחק, והוא ידע לתת לו את היחס המעורב, האמביוולנטי הזה שויני כל כך צריך. אנחנו מדברים על, אתה יודע, ויניסיוס שהוא הכובש הבכיר של ריאל מדריד ב-2024, זאת אומרת, שלושה חודשים, כי יש פגרה עכשיו, 12 שערים, הרבה יותר מכל אחד אחר, שני שליש מהגולים שלו באים עכשיו, שהוא מריח את המאני טיים, אבל עוד לפני, אבל חכה עם האבל. גם בליגת האלופות מ-21-22, הוא עם הכי הרבה מספרים לדעתי. כן, היה את הנתון הזה. הכי הרבה מספרים בליגת האלופות מ-21-22. נכון, נכון, ואני מזכיר לכם שעכשיו ריאל 20, בעצם כמעט חודש בלעדיו, כי יש לנו 31 במרץ הוא מושעה, אחרי זה יש לנו גמר גבי השבת אחרי, זאת אומרת, המשחק הבא של ויני בריאל יהיה ב-9 באפריל, עוד המון המון זמן, כמעט חודש מול מנצ'סטר סיטי, שנגיע לדבר על המפגש הזה, אבל אתה יודע, בסוף העניין עם ויניסיוס ש כל פעם שאתה נזכר בגדולה שלו, אתה נזכר בקלות דעת, בצדים הפחות טובים שלו, בין מלאך לשטן, בצד הזה שהוא מתגרה בקהל, ואתה יודע, זה מתסכל, אתה יכול להבין ששחקן לא הולך לו והוא מוציא את זה, אבל אתה כובש גול דקה שלישית, אתה בתקופה הכי טובה, למה אתה צריך את זה? אתה גדול מזה, תתעלה מעל זה, היריבים רוצים לגרור אותך למטה, תתעלה מעל זה, וזה ההבדל, אתה יודע, בשביל להיות, אתה יודע, לברון ג'יימס של הכדורגל, או מישהו רוצה שהוא, כמו מסי ורונלדו, שכל הזמן היריבים חיפשו להיכנס לך, לא, אתה חייב להראות שאתה מעל זה, שזה דברים לא, אתה יודע,
לא מציקים לך, עוברים לידך. אני רוצה להזכיר כמה דברים. א', פעם ראשונה בקריירה שלו, ארבעה צהובים רצופים, מול לייפציג, סלטה, ולנסיה, ואתמול ארבעה משחקים, ארבעה כרטיסים צהובים. ראו המצלמות, קלטו אותו בירידה להפסקה, אומר השופט הזה, מרטינז מונמרה, תמיד מוציא לי צהוב. אני מזכיר, הצהוב היה על איזה מחיית כפיים סרקסטית. ויניסיוס, 77 גולים בריאל, אבל 42 צהובים. מה זה אומר? זה אומר שעל כל שני גולים הוא מקבל צהוב. זה יותר מדי לשחקן התקפה שהיריבות רוצות להוציא מאיזון. 44 צהובים? 42, ואני אגיד לך עוד משהו, מתוך 42, זה נתון הזוי, מתוך 42 צהובים, 19 הם לא על עבירות, הם על ויכוחים, השופט או התעסקות. כמו אתמול, כמו אתמול, פשוט צחק לו בפנים, כאילו באופן קצת מוגזם כזה. נכון, זאת אומרת, כמעט חצי מהצהובים זה על דברים של התנהגות, ובסוף, אתה יודע, יום אחד הוא יחמיץ קלאסיקו על זה, הוא יחמיץ אתלטיקו, משחקים גדולים, ו... ומה, אתה יודע, חמישה צהובים אחרונים, שלושה לא היו על כדורגל, על פאולים, אלא על מריבות והערות. אז כל העניין של ההתנהגות, בייחוד שיש עליו כזה ספוטלייט, ובייחוד שהוא בתקופה טובה, תהנה מהכדורגל שלך, אתה יודע, גם זה, ואורי דיבר איתי לפני הקלטה, שהוא אחרי גול הולך עם האוזן לעשות פרובוקציה לקהל, יש ליגות כמו אצלנו בארץ, ששווה צהוב, וכבר היה לו, אתה יודע, הוא כבר סופג את הצהוב אחר כך. אז כל הנושא הזה, בסוף, אני דיברתי לך, הזכרתי לך חמי, יש איזה יועד ריאל, ששנה שעברה היה במשחק במסטאיה המפורסם, שלח לי איזה הודעת נאצה, שפרשנתי, והוא אמר, איזה קהל גזן, וזה איך אתה לא מגונן ב-100% על ויניסיוס, ורק תוקף, כי אתה יודע, הסברתי שויניסיוס, נכון שיש דברים מכוערים מהקהל שאנחנו מגנים אותם, אבל בסוף, אם שחקן, יש לו בעיה גם במיורקה, גם פה, גם כל מגרש חוץ, ובוא נגיד, הוא לא השחור היחיד בליגה הזו, אפילו לא בקבוצה הזו, אז אתה לא יכול להגיד רק גזנות, יש לו גם חלק, אז נכון, אנחנו לא מאשים את הקורבן בעבירה, אבל נגיד את האמת, הוא צריך לשפר את הגישה שלו, ודווקא כשאמרתי לפני חודש, שויניסיוס השתפר בהתנהגות לעומת עונה שעברה, הגיעה התקופה הזו וקצת החזירה אותנו אחורה, וחבל. בואו, צריך להפריד בין העניין הזה של הגזענות להתנהגות של ויניסיוס. זה שני דברים שונים. אני לא מקבל את זה שבגלל שהוא מתנהל בצורה מסוימת, אז הוא מקבל את זה, אז זה כאילו בסדר שהוא כאילו גורם לגזענות לצאת. אני לא מקבל את הדבר הזה. הוא מוציא עצבים מהאנשים, והאנשים הם גזענים ומכוערים. יפה, אבל, אני מתייחס למה שבשליטתי, ואני מתייחס לויניסיוס ג'וניור, הקהל פחות מעניין אותי. וויניסיוס ג'וניור, אנחנו פה, אתה יודע, אנחנו כל שבוע מדברים על זה, זה לא משהו חדש. ואני כל פעם אומר שזה האיש, ושזה המוצר, וזהו, זה בן אדם, שאין לו שקט, הראש שלו כל הזמן עובד, יש לו רעש כל הזמן בראש. אני לא חושב שהגזענות שהוא חווה היא מה שמייצרת את הדבר הזה אצלו, היא מגבירה את זה, אבל זה היה שם תמיד, זה היה שם גם לפני. צריך גם להבין שככל שהוא גודל ונהיה סטאר גדול יותר, אז יש פה התמודדות שגם כבן אדם, אתה יודע, יש פה התמודדות אחרת, יש פה התמודדות שונה, אתה צריך ללמוד להכיל דברים, אתה צריך ללמוד להתנהל מול דברים, כנראה שאין לו את המנטליות הדרושה להתמודד בצורה נכונה עם הדברים האלה. אני גם דיברתי את זה כבר לפני שנה, יש פה גם עניין של מועדון לדעתי. כן, המעטפת חייבת להיות הרבה יותר. שלא יודע לקחת את הדבר הזה ולעשות איתו משהו ולסדר את זה, לא יודע, תצמיד לו איזה מאמן מנטלי, תחשוב שהשופט... זה לא הגיוני שנותנים לו את החופש הזה להמשיך בהתנהלות הזאת, כי בסוף זה באמת יפגע בקבוצה. תחשוב שהשופט מול לייפציג נותן לו אדום, ריאל מודחת, אנחנו עכשיו מדברים אחרת לגמרי, ובמקרה זה היה מאוד יכול להיות אדום, ובגלל ההחלטה, שיקול דעת הזה של השופט, אנחנו עכשיו קצת רחמנים ומסתכלים על הצד החיובי. עכשיו אני רוצה להזכיר עוד משהו, דיברת על מה קרה, מה השתנה בחודש האחרון? נטפליקס.
שהודיעו שהולכים לעשות עליו סרט, ומאז... מצלמים עליו, אגב. מצלמים, אבל מאז שזה יצא, כל משחק הוא גם עושה, אתה יודע, כל מיני תרגילים יפים, אבל... הוא נותן שואו ל... קצת ברמת הנאמר של להתגרות ביריבים. כן, הבנתי. אבל הוא קצת מרים, מנסה לדעתי למנף את זה. צריך להגיד שהמאבק בגזענות הזה שווה הרבה כסף, חברות מסחריות, הוא מודע לזה, וצריך להגיד, אני מאוד מאמין לויניסיוס שזה אותנטי, אתה רואה אותו גם בספורט האמריקאי, מושפע מדמויות כמו קפרניק, מוחמד אלי, כל אלה שהוא קעקע, זאת אומרת, הבלק פאוור וזה, ואני מכבד את זה בסדר גמור, ואתה יודע, יש כאלה שאומרים שאתה נאבק, אתה לא יכול שיואבו אותך, אחרת המאבק הוא לא רציני, אז נגיד גם את זה, אבל הצד השני הוא ש... הוא היום הדמות הכי לא אהובה, הכי שנועה בספרד, בוא נגיד את האמת, השבוע בליגת האלופות, אוהדי אתלטיקו ואוהדי ברצלונה, שני מגרשים נפרדים, עשו קריאות... שרו נגדו. שרו נגדו, קריאות מגעילות. עכשיו שוב, זה לא רק מגזענות, זה בגלל כל ההתנהגות שלו, בגלל שהוא גם הכוכב של היריבה, שאתה מסמן אותו, וגם בגלל שאתה יודע, נטייה הטבעית שלנו, אם יהיו אלף איש שיגידו לו, אתה לא בסדר, ויהיו חמישה שיגידו לו קוף, אז כולנו נלך לחמישה האלה, מהטבע האנושי של להתמקד בקיצוניים, בקומץ ובאלה שמגעילים, וצריך להוקיע אותם, אבל הצד השני זה שוולנסיה מאוד לא אהבו את ההכללה של כל האוהדים וכל האנשים שהם כאלה, בגלל איזה שניים, שלושה שנהנשו. מיורקה, הקפטן וגם הנהיגים של הקבוצה אמרו, אני רוצה שהבן שלי לא יהיה כמו ויניסיוס, אלא יהיה כמו מי הוא אמר, מודריץ' או קרוס. זאת אומרת, הרבה לא יש אוהבים. יש פה כבר מיתוג שיהיה קשה לצאת ממנו. יש נכון. פה כבר משהו, יש פה כבר הוא עניין. הוא יוכל לצאת ממנו. שיהיה קשה לצאת ממנו, כי זה כבר לא תלוי בו. זה כבר הפך לקטע של ההצגה מגיעה לעיר, האובייקט מגיע לעיר, ואנחנו עכשיו סביב הדבר הזה, זה כאילו... אבל זה כן תלוי בו, כי הוא כן יכול. יש משחק נגד ריאל, ויש עניין מול ויניסיוס, זה כבר שתי ישויות. כן, אז יהיה לו יותר קשה עכשיו לצאת מזה, אבל זה גם בגלל שהוא כוכב כל כך גדול, אבל הוא כן יצטרך, אבל הוא כן ידע להשתלט על עצמו. הוא לא עוזר, הוא לא עוזר לעצמו לצאת מזה, זאת הבעיה המרכזית. בוא נגיד ככה, מסמנים אותו כי הוא הכוכב של היריבה, גם יודעים שזה מדליק אותו. יש לו התנהגות קצת מסוימת שמוציאה אותה מדעתם, ואז הם הולכים למקום הכי נמוך, המחנה משותף הכי רחב, הכי נמוך והכי מגעיל, שזה, אתה יודע, צבע אור, שזה ראוי לגינוי בכל פה ובכל מקום, אבל צריך להזכיר, גם היה לנו בעבר, בספרד יש בעיית גזענות, ואנחנו זוכרים שהיה בננה על דני אלווס, וזה מדינה שרק בעשור האחרון פתאום רגילה, או יותר רגילה לראות פתאום שחורים בצורה בכדורגל, בעבר, אתה יודע, היה לנו סנה, היה לנו בודדים כאלה, פתאום יש לך את כל הלמין ימל ואחים וויליאמס, שזה מצוין, ואתה יודע, חושף את הספרדים ל... אתה יודע, למציאות מה שנקרא, אבל בסוף, אתה יודע, צריך שניים לטנגו, וויניסיוס בגלל שיש לו יותר מה להפסיד, אתה יודע, אם מרחיקים אותו זה פוגע בכל ריאל מדריד, אז אני חושב שמאוד חשוב העבודת הכנה, ובייחוד שאנחנו מדברים, המשחק הבא מול סיטי, והוא יהיה האיש המרכזי, אז כן, מה שכן, ריאל מדריד תקבל את בלינגהאם חזרה, אז לא יהיה ויניסיוס, זאת אומרת, וגם קורטואה ומיליטאו שיחזרו, זאת אומרת, עד המשחק עם סיטי יש הרבה מאוד נעלמים. עכשיו צריך הדבר האחרון של לשים לב לגבי הסיפור הזה של ויניסיוס, שבימים האחרונים כבר צפים דברים חדשים, כמו זה שהוא... צריך להגיד, הייתה כתבה... כמו זה שהוא שנה שעברה אחרי ולנסיה, ורצה לעזוב, וכבר מתחילים כל מיני דיבורים כאלה, שהמועדון היה בשבוע שעבר, את הכתבה שעלתה בסטורי של ריאל מדריד. כן, נעשה קצת סדר למי שלא עקב. הייתה כתבה באתלטיק השבוע, על זה שויניסיוס מאוד לא מרוצה, מהטיפול של ריאל מדריד בכל עניין הגזענות, החל ממה שהיה אז במקרה עם ולנסיה, דרך זה, ואז הוא שקל לעזוב. ולא רצה לשחק. ועכשיו נחשף שהוא לא רצה לשחק במשחק האחרון שהיה נגד ולנסיה, כי באינסטגרם של ריאל מדריד העלה שם תמונה שלו ומתחת את הלוגו של חברת של חברה של ויני ויצ'י, כן, הישראלי, ההרכב המוזיקלי האלקטרוני, שיש שם את ההתפתחות של האדם מהקוף עד שהוא נהיה די-ג'יי, והעלו את זה וויני מאוד כעס וכולי, זאת אומרת, הרעש הזה זה עדיין קיים, יש שם משהו בין ריאל מדריד לבין ויניסיוס, כן, ויש הוא לא ש... רגוע, וראינו את ריאל מדריד מגישה תלונה רשמית נגד אוהדי אתלטיקו וברצלונה, על זה שהם שרו מחוץ נכון? לאצטדיון שירים וביני, נגד ויניסיוס בליגת האלופות, וויני כן. עצמו הגיב על זה. ריאל כביכול עושה מהצד שלה מה שהיא צריכה, אבל יש כבר רכשים וקצוות של קונספירציות שההתנהגות הזאת של ויני,
שהולך פה לקצה, היא גם קשורה להגעה שלהם בפה. אני לא שותף לזה, אבל זה, זה, נכון. כבר, זה מתחיל, זה מתחיל זה, לקבל... סוגר זה ה... סוגר את מה שהתחלתי להגיד, כן. שמאז שאמבפה מגיע, זה נותן... אתה יודע, יש פה, תמיד אנחנו חכמים בדיעבד בכדורגל. בסוף, אתה יודע, אנחנו... להתנבא, אתה טועה, אבל עכשיו, אתה יודע, כשדיברו על אמבפה לריאל, אז הנפגע העיקרי הוא רודריגו. הוא, אתה יודע, הרי בלינגהאם יישאר בהרכב, ויניסיוס יישאר. מי שאמור לשלם זה רודריגו, אז ציפינו אולי רודריגו, אתה יודע, עכשיו יש לו מה להוכיח, אבל דווקא ויניסיוס, יש לו גם מאצ'אפ, מי הכוכב הראשי. נכון. מזכיר לכם שהיום ויניסיוס הוא השחקן עם השווי הכי גדול בריאל מדריד לפי טרנספר מרקט, ולא כזה פחות מאמבפה, זה 150 לעומת 180 כזה. זאת אומרת, יכול להיות פה איזה קרב ואגו, איזה מסר שמספר 7 פה מסדר למספר מי שהיה פעם 7, קיליאן אמבפה. אני חושב שברמה המקצועית, נטו, אם אנחנו שמים בצד עכשיו אגואים וכל זה, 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 זה משהו שמאוד יעזור לויניסיוס, זה יכול לעשות לו הרבה שקט, זה יוריד ממנו לחץ, כי הוא עדיין הגאו טו גאי, הוא הגאו טו גאי של ריאל, גם בעידן בלינגהאם, הוא עדיין הגאו טו גאי. איזה מספר יהיה אמבפה? זה יוריד ממנו הרבה מאוד לחץ, יהיה לו גם יותר קל על הדשא, כי יהיה את אמבפה. השאלה היא באמת, אם כן יש פה עניין של אגו, אם כן יש פה עניין של גם ברמה הכלכלית, אתה יודע, הוא שומע שהוא מגיע ומקבל ככה וככה, ואני זה שעכשיו, אני זה שלקחתי את הקבוצה הזאת בשנים האחרונות, אתם מביאים מישהו אחר, מצד שני יש דיבורים שהם היו ביחד בחופשה במיאמי, והם חברים טובים והכל, אז אתה יודע. דיבורים איתם, כן. הלכנו קצת רחוק, אני רק רוצה להחזיר אותנו למשחק של אתמול, ויניסיוס, הגול הראשון שלו, ובעצם שני הגולים שלו, כן. הם תוצאה של העמדה החדשה שקרלו מסגל לו. אנחנו רואים בהרבה מאוד משחקים, אתמול זה מאוד בלט, כמעט לא נמצא קרוב לקו ועושה את הכדרורים שהוא היה עושה פעם, הרבה יותר ממורכז לאמצע. הגול הראשון עם לחץ שהוא עושה, אתה יודע, תמיד אומרים, כן. כדורגל הוא משחק של טעויות, כדורגל זה משחק של ניצול טעויות, וכדורגל זה משחק של ליצור טעויות, אז הוא יוצר את הטעות אצל הבלם וחוטף ומסיים, ובגול השני, הרביעי של ריאל מדריד, התנועה המצוינת שלו לעומק, ואיך הוא מושך שם ממש עד הרגע האחרון, עד שהזווית כמעט נסגרת ומסיים, כן. באומנות, זה משהו ששוב... זה סיומת של רומאריו. אני מסגל את זה, אני נותן את הקרדיט פה שוב, לקרלו ועל האבולוציה הזו, שהוא גורם לוויניסיוס. אבל זה גם תוצר של ההגנה הגבוהה של אוססונה. נכון. אני התלבטתי אם זה גול יותר רומאריו-י או יותר רונלדו-י, רונלדו הברזילאי. עם החלק החיצון, עם השלוש אצבעות. עם הציפורן, כן. כן, החיצוניות האחרונות, כן, השלישית, הרביעית והחמישית, הוא בעט את השער השני. ואת המצב הכי קל הוא החטיא. נכון. נכון, הוא ניסה לעשות שם את היער ואז בין הרגליים. עכשיו צריך להגיד, קרלו אנצ'לוטי אומר תמיד שהוא רוצה שהשחקנים ירגישו בנוח, איפה ש... זאת אומרת, הכי בנוח, והוא אומר, ויני הכי נוח לו בצד שמאל, אבל... אין מה לעשות, הוא צריך בשביל הקבוצה, בייחוד שאין בלינגהאם גם, בדיוק. אבל גם כשיש בלינגהאם הוא צריך להיות שם באזורי המסוכנים, ושימו לב, ששת השערים האלה, חוץ מאחד מול לייפציג, שזה היה במתפרצת, והוא נכנס משמאל אבל למרכז. אבל גם שם זה היה מהלך חלוצי כזה. נכון, זה היה מהלך קריסטיאנו רונלדו, שהוא נכנס בלי כדור במהירות וכמו סופה. סיומת. אבל שאר השערים, חמשת השערים האחרונים, זה מעמדה של 9. זאת אומרת, עמדה של חלוץ אמיתי, עם סיומות, שם נמצא לקחת ריבון מהשוער או לסיים, וגם החטיפה אתמול, באמת מושלם, חוץ מההתנהגות והפרובוקציות המיותרות האלה, אי אפשר לבקש יותר. בתעודות של הילדים יש התנהגות. כן, התנהגות, הציון קצת פחות גבוה. טוב, קיבלו קרלו וויניסיוס חלק גדול מהפודקאסט שלנו. הכותרת שלי היא 3 ריאות, 3 בישולים. לריאל מדריד ונבחרת אורוגוואי היו העונה 46 משחקים. פדה ולוורדה שיחק בכל אחד ואחד מהם. ביוני 23, לפני 287 ימים, זאת הייתה הפעם האחרונה שהיה משחק שבו ולוורדה קיבל מנוחה, לא פתח ולא נכנס כמחליף, וצריך להגיד, לא מדובר למשל על מישהו כמו איניאקי וויליאמס, שהיה לו רצף משוגע של משחקים בלי היעדרות בבלבאו, אבל הוא הכוכב שלה. והבחירה של אנצ'לוטי, שבוע אחר שבוע, לרוב בהרכב, לפעמים כמחליף, לסמוך על פדה ולוורדה, היא אומרת הכל בעיניי, כי יש לא מעט שחקנים שמוגדרים ככלבויניקים, אבל באף עמדה הם לא ממש ממש טובים.
טובים. ואצל ולוורדה זה שונה, כבר ראינו אותו בעבר כ-50-50 מצוין, וככנף ימין שהוא שיחק תקופה בישל לויני, גול בגמר אלופות מהעמדה הזו, העונה ראינו אותו משחק בצורה נהדרת, כדאבל פיבוט לצד קרוס, כשצ'ואמיני וקמאווינגה לא היו, לאחרונה אנחנו רואים אותו קצת יותר קדימה, כ-10 ימין, אם תרצו, לצד ג'ודו, לצד בראים. אתמול, במשחק אחד, הוא בעצם הפך להיות מלך הבישולים של ריאל בליגה העונה, עם 7 כמו טוני קרוס, וכל בישול גם בסגנון אחר. בישול ראשון מתוך הרחבה, אבל מהצד השמאלי שלה, לא מהעמדה הטבעית שלו. ריאל מדריד אוהבת להעמיס את צד שמאל, תמיד עושה את זה, גם הוא מגיע לשם, ונתן מסירה של מורה עם עיניים בגב, מצא את קרבחל. בישול שני, כמו של חלוץ 9, מחליק לאחור לשטח עם הראש כדור גובה. בישול שלישי, תנועה מעולה לעומק בלי הכדור, ואז גם פס ענק של רודיגר צריך להגיד, והוא נותן את הקטנה לויני שרץ לשטח וכובש. מאז 2015 ועד היום רק שני שחקנים בישלו 3 שערים בריאל מדריד במשחק ליגה 1, זה פדה אתמול ולוקה מודריץ' לפני שנתיים. לפני זה יש לנו שמות כמו אוזיל ודימריה, שמות גדולים, חמס רודריגס, שחקנים שזה היה הפורטה שלהם. עכשיו אני מכיר את הטענה העיקרית כלפי העונה שלו, שהוא לא כובש כמו בעונה שעברה, שער אחד, זה יש לו נכון, יש לו את האליבי של העמדה האחורית יותר, גם אתמול בעמדה הקדמית יותר אני רואה אותו מנסה, הוא בועט טוב ממרחק, הכדורים ככה פוגעים כל הזמן בשחקני הגנה, הוא מתעצבן, זאת אומרת זה מגרד לו להבקיע. אז ויניסיוס מהכותרת הקודמת, שוב נבחר לשחקן המצטיין על ידי הליגה, בעיניי הוא שוב היה MVP, המוסט ויניסיוס פלייר, ב-100% כמו כל משחק, אבל פדה לדעתי היה מצטיין. וברשותכם, שרפנו הרבה זמן על יתר הכותרות, אז בוא ניגע ככה בעוד כמה נושאים קטנים שהיו לנו מהמשחק. חמי ההגנה ספגה פעמיים, גול ראשון מקרן, ראשון העונה שהיא סופגת בליגה ממצב נייח, שמירה אזורית, מול ארלינג הולנד, עוד נדבר על זה אחר כך, אבל מול ארלינג הולנד והחבר'ה, זה לא יעבור הדבר הזה. לא, זה לא יעבור, רק לחשוב על נאצ'ו כבלם, לא משנה שהוא לא פתח אתמול, אבל אם אתה מדבר על הסיטי, אולי מיליטאו. מסוכן. זה סיפור, יהיה קשה שם. אתמול, תשמע, כן, זה מעצבן אותי שלונין קבל שערים ומתלכלך בספיגות שלא באשמתו. הגול השני ככה טיל בין הרגליים, אבל בסדר, אין לריאל בליגה בעיית הגנה, ובטח לא בעיית שוער. אתה רוצה לגעת, אחר כך ניגע בסיטי. כן, סיטי עוד אחר כך. אני רק רוצה להגיד על לונין, אומנם ספק פעמיים, אבל היה הוקי אסיסט. שלח את הכדור לבל ורדה. שם, הוריד עם הראש, משחק הרגל המשופר, מי זוכר שזה היה היתרון של קפה, כביכול, ויש ללוונטל את הבדיחה המעולה, שהוא אומר כששואלים אותו, כשאומרים לו על שוער שיש לו משחק רגל מצוין, אז שואל, אבל מה עם המשחק יד? אז אצל לונין הסדר היה נכון, זאת אומרת, זה התחיל עם משחק יד, משחק שוערות מצוין, ואנחנו רואים, למשל, כמו במהלך הזה בגול של בראים, גם משחק הרגל שלו. מרוב שמחפשים את היתרון היחסי, לפעמים שוכחים את החיסרון המוחלט. אז צריך לזכור ששוער קודם כל צריך לעצור כדורים ולהיות טוב במה ששוער צריך להיות, אבל כמובן שאתה מדבר על הרמות הגבוהות ביותר היום, גוארדיולה ובעקבותיו גם עוד הרבה מאמנים, השוער הוא השחקן שדה 11, וברגע שיש לך שחקן נוסף, אז זה נותן לך יתרון מספרי על כל בעצם על המגרש. ככה זה התפיסה היום. אני חושב שההגנה, תראה, ריאל מדריד בעונה הגנתית היסטורית למעשה הגיע למשחק הזה עם שווה למאזן הכי טוב שהיה לה אי פעם אחרי 28 מחזורים, שזה 18 ספיגות, אבל אחת מהסיבות זה שהיא לא מתפוצצת עם המון גולים ברוב המשחקים, ואז היא יותר מרוכזת מאחור. אתמול זה היה משחק, זה היה טיול, כן, 40 דקות בגארבג' טיים, אז אתה יכול לסלוח לספיגה הזאת בסוף. השער הראשון באמת היה רך ומיותר, אבל כל המשחק התחיל באיזה בלגן כזה, ואני אגיד לכם מה, כן, אני מאוד מאוד התרשמתי הגנתית, רודיגר התחיל להיות פליימקר, שחרר שם כדורים. נכון, נתן שני כדורים גדולים. שני כדורים, אחד הפך לבישול האחרון, לשער האחרון של ויניסיוס, של ולוורדה, ולפני זה בדקה השמינית או עשירית כבר. ההחמצה של ויניסיוס, הכדור שלו. זה דברים שעל הבא היה עושה. נכון, על הבא וגם מיליטאו. ויש להם משחק רגל מעולה, ופתאום אתה רואה את רודיגר עם הרבה ביטחון, אני מאוד חושש לפני משחקים גדולים, שזה לא יהיה ביטחון יתר, כי אני מכיר את השחקן הזה, אנחנו ראינו אותו גם, לפעמים עושה את הריצה הזאת עם הברכיים הגבוהות, ולפעמים כשהוא בביטחון, זה יכול קצת לגרום לו לטעות, לעמוד קצת גבוה מדי, לקבל איזה קריאת השכמה, אז בוא נקווה שהוא יהיה בסדר. רודיגר אחד מנכסי העונה, אין ספק בזה בכלל. אחד משחקני העונה של ריאל, ללא ספק. אתה יודע, העונה שעברה, בוא נזכיר, עונות אחרונות, תמיד היה קורטואה ובנזמה.
או קורטואה ושחקן התקפה, והעונה זה רודיגר ובלינגהאם, רודיגר, בלינגהאם וויניסיוס. כן. עוד שחקן בהגנה שאני רוצה לציין רק בקטנה, זה את השער הדי הזוי הזה של דני קרבחל, שזה כבר שער רביעי שלו, העונה במסגרת הליגה, שזה כמו אחד פחות מכל מה שהוא כבש בכל העונות הקודמות שלו בריאל מדריד, ומגיע לו, ופה אני מתחבר שוב לעניין אנשלוטי והמערך של המסע הזו של הרבה מאוד שחקנים בצד שמאל. ראינו גם את רודריגו הולך לשם, וגם את בראים הולך לשם, וויניסיוס לא היה שם באותו מקרה, אבל פדה הלך לצד הזה, ואז פתאום מגיע וויניסיוס, מה שנקרא, בדלת האחורית בלי שאף אחד שם לב, ומצליח עם החיצון לשים את זה אתה מתאמן על עוד רגע מהרגעים הבאמת גדולים, הוא קצת הייתה לו איזושהי ירידה לקרבחל, והוא חוזר בזמן. אתה מתאמן כל העונה על דברים בשביל להגיע למאני טיים ושזה יעבוד, וזה בדיוק, זה מקרה שאנחנו רואים אותו כל שבוע, שריאל מעמיסה את קו שמאל, עם רודריגו, ויניסיוס, צופים קמאווינגה, טוני קרוס, מנדי, אתה רואה שם באמת פקעת, וכשאתה מעביר את כל כובד המשקל הזה, אז בוויקסד יש את קרבחל, שהפך כמו אומרים בצחוק פיצ'יצ'י קרבחל, ארבעה שערי ליגה, חמישה בכל המסגרות, העונה הכי פוריה שלו, שחקן הגנה עם אחר בגולים בספרד העונה, קרבחל, אתה יודע, באמת קפטן אמיתי, הספרדי היחיד גם בהרכב אתמול, שנאצ'ו ולוקאס רק עלו מהספסל. אבל הגנתית הוא קצת בירידה לאחרונה. לא לאחרונה, שנים אנחנו מדברים על זה. לא, הוא בעונה טובה, אבל בשבועיים, שלושה האחרונים, הוא קצת בירידה מבחינה הגנתית. נכון, גם היה לו מול ולנסיה את המסירה אחורה לא טובה, גם אתמול היה כמעט, אבל תשמע, התקפית זה אדיר, ואני חושב שהשאר שקרבחל הוא מייצג הכי טוב את ריאל מדריד של התקופה הזאת, שזו קבוצה. אנחנו אוהבים לדבר תמיד בכדורגל על הכוכב, כי אנחנו בעידן הזה של האינדיבידואליזם ולהתרכז, אבל בסוף השחקן הכי טוב של ריאל מדריד במשחק שבר, לוקה מודריץ', לא שיחק את המוסות, אבל היה מהספסל בגרבג' שלהם, הוא לא היה פקטור. ואתה יודע, אם ריאל מדריד איכשהו הייתה מסתבכת, זה הדבר הראשון שהיינו אומרים פה. עוד פעם נחזור, זה כולנו חכמים בדיעבד בכדורגל. אבל איך אתה עולה בלי מודריץ', שבוע אחרי שמודריץ' נותן כזה הצגה, מרים את הקרנות שהופכות לגולי, ועכשיו אתה, אבל זה קבוצה שהכל דופק טוב, ולא משנה מי משחק, אפילו השחקן ה-15 בהיררכיה, ארדה גולר, עולה ועושה דברים מדהימים, כולם מעורבים, כולם מרגישים בעניין, וריאל מדריד יוצאת לפגרה הזו במצב בריא מאוד, מאוד יכול להיות, ביתרון דו-ספרתי בפסגה, וזה הולך לתת לה יתרון למפגשים מול סיטי, שנלחמת כל משחק שם בליגה על חייה, בעוד ריאל יש לה פור. טוב, עוד ככה שלושה שמות, הזכרת את גולר, תכף ניגע בו, נלך אל אלה שקיבלו יותר דקות. אני מתחבר למה שחמי אמר פה בפודקאסט הקודם, אני חושב על זה מאז, וזה בלט גם במשחק אתמול, לגבי העמדה של בראים, אפשר לשלב את זה אפילו ביחד עם רודריגו, הוא כבש את השער, עשה ככה גול קצת בלינגהאמי כזה, שמזהה את השטח ותוקף אותו, הוא בעצם המחליף של ג'וד כשג'וד לא נמצא, אבל יכול להיות שהצרכה עם רודריגו, ולשים אותו יותר קרוב לאמצע ימין כזה, מאשר לאמצע שמאל, יכול לעשות לו שירות יותר טוב, ויכול גם לעשות שירות יותר טוב לרודריגו, שעוד משחק עם שלושה איומים למסגרת, ובלי שער, שער אחד ב-13 משחקים אחרונים. אבל גם אתמול במשחק, אנחנו רואים שקרלו ממשיך עם זה, אבל ניסיתי לחשוב מה הסיבה בעצם. והסיבה היחידה שאני ככה חושב עליה היא, שזה מבחינה הגנתית יותר. כי בצד הזה יש את טוני קרוס, שהוא קצת יותר חלש הגנתית מאשר פדה ולוורדה. הוא רץ פחות, הוא פחות פיזי. כנראה שזאת הסיבה שקרלו מעדיף עוד שחקן שעובד שם, כי יש גם את ויניסיוס מקדימה שהוא גם פחות יורד ועושה. כנראה שזאת הסיבה שקרלו מעדיף עוד שחקן שנותן עבודה מבחינה הגנתית, בצד הזה. כן, אבל הכדורגל של ריאל, הכדורגל של ריאל הוא כל כך, דיברנו על זה, כל כך פלואידי שאתה מצפה, נכון שמעמיסים כל הזמן שמאלה, אבל מדי פעם שיזוז קצת, נכון, זה לא קורה יותר מדי, קצת ימינה, ורודריגו, דיברתם על עניין, ייפגם, מבפה וכולי, פשוט לא, אתה יודע, במראה שחורה, מה שנקרא, שער אחד ב-13 משחקים האחרונים. כן, שער אחד ב-13 משחקים, וגם השער הזה היה בגארבג' מול ג'ירונה, זה לא היה שער, אתה יודע, כל העונה יש לו 3-4 שערים שפתחו את הסקור, ו רודריגו זה השחקן של המאני טיים בריאל מדריד, שאתה יודע, מרגיש את הערב של ליגת אלופות, אתה צריך אותו מול סיטי, זה ברור, אתה צריך אותו במשחקים החשובים שנותרו, הוא הנקודה המדהיגה של ריאל, החוסר ביטחון, אתה יודע, זה קצת מזכיר לי, אתה יודע, דייטים, שאתה אומר, אני יוצא, אני בתקופה של יציאות, ואז אתה אומר, אני לא עכשיו זהו, אני שם את זה בצד, ואז אתה מכיר, שאתה לא לוחץ, זה פתאום בא לך אהבה.
כל... משחרר. כן, שאתה משחרר ואתה מספיק לחפש, פתאום נופל לך מלמעלה הדייט הטוב, האהבה הזאת שלא תכננת, וכאן גם הוא לוחץ, אתה רואה שהוא מתאמץ, הוא רוצה יותר מדי, מסדר לעצמו בעוד נגיעה, בעוד, זה לא בא מתוך פלואו של משחק, ואז הדברים לא הולכים, אתה רואה את המשקל, ואתה יודע, הוא חייב את הגול, את משהו שישחרר אותו. אולי, אתה יודע מה, הרבה פעמים פגרות נבחרות, זה אירוע מפנה, כי פתאום אתה משנה אווירה, אתה עם חברים, לטובה ולרעה, אבל הוא אולי צריך את פתאום איזה גול עם נבחרת ברזיל, ושווה לעקוב בפגרה הזאת, מאוד יכול לעזור להחזיר אותו לתלם. מאוד מאכזב. רודריגו מאוד מאכזב, צריך להגיד את זה. אני בפוד הראשון של פתיחת העונה פה, אמרתי או קיוויתי שהוא יהיה הגולר המוביל השנה. אז אתה הבעיה בעצם. בריאל מדריד. אתה מנחס, בוא תגיד הפוך. תגיד שהוא לא יכבוש בכלל עד סוף העונה. זה לא קורה. עכשיו אנחנו מכירים את השחקן הזה. מה שיקרה זה שבמשחקים המכריעים והחשובים הוא פתאום ייתן את הזה. אתה אומר את זה כאילו זה משהו שלילי. שייתן את זה במשחקים המכריעים. וכולם יגידו, כן, אבל זה לא יכול לחסות... בסדר, לא יגידו טוב אנחנו מוותרים על קיליאן אם הוא ייתן גול עכשיו ברבע או חצי. אתה מבין למה אני מתכוון? אתה לא יכול לחסות על עונה שלמה. נכון. הוא בעונה לא טובה והוא צל של שחקן והוא בבעיה לקראת העונה הבאה. דיברנו על זה גם בפוד שעבר. הוא בבעיה. אם אתה ריאל אתה מוכר אותו? זה השאלה. אני גם, אם אנחנו רוצים, אני אדבר עליו אחר כך בעניין של סיטי, אני לא בטוח... לא בטוח בכלל שהוא צריך לפתוח במשחק הראשון בברנבאו נגד הסיטי. אז תכף נגיע לסיטי, רק שם אחרון כי אי אפשר שלא. ארדה גולר, קודם כל קרלו, באמת, אני מת עליך, אבל למה כל הזמן כל כך מאוחר? מובילים 4-1 מדקה 64. תן לו קצת יותר דקות, ואז כשהוא נכנס, הוא כמעט כובש את שער העונה מהחצי. מול ג'ירונה, נכנס דקה 77, שחת פנדל. מול ראיו, נכנס דקה 87, לא הספיק הרבה. מול סלטה, דקה 89, נכנס, כבש את שער הבכורה שלו. מול דקה 85, כמעט כבש מה... כמעט כבש מהחצי. הוא הגיע ל-100 דקות, הלו. אני רוצה להגיע ל-100. אני רוצה, לפני שתגיד על חביבך גולר, אופק, אתה נראה לי היחיד שתכיר. אם גולר היה בפיג'מות, מה הוא היה אומר, אתה יודע? איזה משפט הוא היה אומר? כי אתה היחיד בתחקה, הם מסתכלים עליי פה, מה הפיג'מות? מה זה הדבר הזה? משהו עם מה עכשיו? משפט של ג'רי. זה עבור מאזיננו הצעירים יותר. לא, הוא היה אומר, אני שחקן נפלא נפנה, רק תנו לי צ'אנס להוכיח ואני אעשה את זה. כן. שכחת בתזכורות שלך, כל המשחקים שלו, הבחורה שלו הייתה בגביע. בחורה. נכון. נכנס. אלה המשחקים האחרונים שהוא שיחק. התווכח עם סבאיוס, בחורה בריאל מדריד, ילד בשמו, התווכח עם סבאיוס על מי הולך לבעוט את העונשין. ובעט אותו בסוף. לקח את העונשין, הדביק אותו לחיבור לקורה. תשמע, זה לא מקרי הדברים האלה, זה לא מקרי שהוא נכנס ל-2-3 דקות ועושה דברים. יש פה מוח כדורגל ברמה מאוד מאוד גבוהה, יש לו ראיית משחק שספורים השחקנים שיש להם את הדבר הזה, הוא רואה דברים, הוא יודע לזהות את הדברים, יש פה חוצפה, יש פה תעוזה, הוא לא מפחד מכלום, וזה דברים שתשמע, יש פה כוכב כדורגל, אני כבר אומר לך, בוא נראה שלא ייפצע, הוא כוכב כדורגל, ברמת הכישרון הגולמי, מדובר פה בכוכב כדורגל, להוציא, זה לא רק הביתה, אתה יודע, זה לזהות את השוער בכלל שהוא מבחוץ, זה היכולת הטכנית להוציא ביתה כזאת, זה כל הדברים ביחד, הוא שחקן, אסור להשאיל אותו בשום צורה, הוא צריך להישאר בריאל מדריד, לנוק את המועדון, יש לו מקום נהדר לשחק ולהתפתח, יהיו יותר משחקים, הסגלים יצטרכו להיות רחבים, ליגת האלופות גודלת. בוא נתווכח על זה. יאללה, אני אומר שהוא כן צריך להיות מושל. כאילו, תראה, אני מבין את שני הצדדים. ריאל מדריד אין סגל מספיק עמוק, אתה רואה את זה כל משחק 2-3 פצועים, ואתה רואה על הסוסת שמות שאתה לא מכיר מריאל קסטיליה. אתה לא יכול להשוות את הסגל שלה לקבוצות אחרות שיש להם יותר אופציות על הספסל, בטח במעמד הזה של קרות לעצמו גדולות. מצד שני, בגיל הזה, הדבר הכי חשוב זה לשחק. עכשיו, בריאל מדריד... נגיד לך עוד משהו. לא בהכרח. מצד שלישי שהוא ביחד עם הצד השני, נגיע לזה במלפפוניאד, הבלון ווט שלנו, יגיעו אמבפה והנדריק, זה עוד שני שחקני התקפה. נכון, כמה שחקנים ריאל השילה וחזרו גם לשחק במועדון, בצורה משמעותית, דני קרבחל אולי. בראים? בראים לא בדיוק הוא שאל, הוא היה, אתה יודע, הוא כבר היה מחוץ למועדון. פדה ולוורדה. ולוורדה נכון, היה לו בדפור. אבל אני חושב גם חצי, אני אומר שחשוב לנוק את המועדון ולהיות חלק מהדבר, זה
תחת ההשגחה והעיניים של המועדון, זה מאוד שונה. אני אגיד לך משהו, מודריץ' אם הוא ממשיך או לא זה גם משמעותי, גם ברמה של ללמוד ממנו וגם ברמה של אם הוא לא ממשיך אתה צריך את הרוטציה להעמיק. אני חושב שגולר באיכויות שהוא מראה אולי יכול להיות שיש לו עתיד בקישור ההתקפי יותר, שהוא יכול לבוא, זה משהו שחסר קצת בריאל, שחקן טכני שמצטרף מהקישור, היה לה את זה בעבר, גוטי כאלה היום פחות, והוא מזכיר לי קצת את גוטי במשהו במחוות, אבל תשמע, עוד פעם, אני אומר לאנצ'לוטי, זה רק שהוא מכניס לו 5 דקות, ובחמש דקות האלה הוא עושה משקוף, כי אז כולם אומרים, למה לא 20 דקות, למה אתה... וזה הקלאסי, אמרת 4-1 דקה 60, ותתן לו... בעוד רודריגו לא פוגע, אז אני מבין שהוא רוצה שרודריגו אולי ייתן גול, אבל גולר, לך עם מי שחם, ואני לא, אתה יודע, בוא נגיד שכמו שהעונה של ריאל מתפתחת, גולר, הסוף של העונה היא מאוד חשוב, דווקא כשיהיה גרבג' טיים, וריאל כבר כאילו תעשה את הדרך הבטוחה לאליפות, הוא יקבל מקום אז בהרכב, וכאילו משחקים שלא יחשבו לקבוצה, עבורו יהיו הכי חשובים, להוכיח מה הוא שווה עם הפנים לעונה הבאה, ובסוף, תשמע, השאלה היא מה אתה מעדיף? הוא האם... עוד ייתן העונה לא מעט, ואני מאמין שגם במשחקים חשובים... אם אתה נותן אותו בהשאלה לאיזה אלווס, חצי שנה, לך תראה מה אתה יודע, ואתה רואה שהוא מככב ברמה וזה... כן, מצד שני בקבוצות כאלה שהן יותר מסתגרות ויש לך פחות הכדור ברגליים, כמה אתה מקשה עליך יותר. לא, אבל תראו, אז אני רוצה להגיד לכם שאנחנו בתפיסות, התפיסה הוותיקה אומרת, נכון, גם ברצלונה בדרך כלל שאתה משאיר שחקן הוא לא חוזר, אבל יש איזה קצת מגמה של שינוי, אתלטיקו מדריד עם לינו וריקלמה חזרו, גם דיברתם על פרן גרסיה אולי דוגמה, זאת אומרת יש מקרים שאתה רואה שזה יכול לעבוד, בסוף שוב חשוב לו לשחק, אתה לא יכול להתייבש על הספסל, יש 5 חילופים, היום זה יותר קצת גמיש, אתה כן יכול יותר לשחק, אבל... הקריאה היא בעיקר לקרלו, שפשוט ייתן לו יותר, לפחות העונה עוד לפני שהסגל מתאבב לעונה הבאה, שייתן לו את הקרדיט, שייתן לו... בסדר, אבל גם צריך לזכור, את הצד השני, את הצד השני, הצד של השחקן, זאת אומרת, בסוף זה ילד בן 18, הדיווח השבוע היה שהוא לא חושב לעזוב, שהוא לא רוצה השאלה. ולא כל ילד ב-18 צריך לשחק כל משחק 90 דקות, ויש איזשהו תהליך התפתחותי נכון יותר לעשות אותו, זה שביריבה הקטלונית ילדים בני 17 ו-18 משחקים קבוע, זה קורה חמציות. זה תוצר של המצב שלהם, זה גם לא כל כך בריא לשחקן מבחינה פיזיולוגית, אז בוא, תן לבן אדם להתפתח, יש לו הרבה מאוד מה לתרום לריאל מדריד, זה שחקן שנכנס ומביא שינוי, הוא מביא שינוי, הוא עושה דברים בזמן מאוד מאוד קצר, וזה קלף מאוד מאוד חשוב בכל קבוצה. מעבר... במשחק שבין ריבי הגמר של סיטי, אני מצפה שהוא יפתח בהרכב גולר, מול בלבאו לא, אבל בין שני המשחקים מול סיטי, נכון? יש סונמוש ויש עוד משהו. רגע בוא נראה את הלוח משחקים, אבל שמה זה משחק שקלאסי שהוא יפתח, כי ריאל כאילו בליגה, אתה יודע, תתמקד בגומלין כבר, וזה שוב היתרון שלה מול סיטי. עוד מישהו לדבר עליו מאתמול? לא, עכשיו יש לי מעברון שהוא מחבר אותנו בדיוק בין שני הנושאים שדיברנו עליהם. הדבר הגדול הבא. אז אולי גולר הוא הדבר הגדול הבא של ריאל מדריד, אבל הדבר הגדול הבא שיהיה לה... זה ליגת האלופות, אחרי הפגרה, יש עוד משחק אחד בליגה, ניגע בו בקצרה, אבל הדבר הגדול שגם קרה לה במהלך השבוע שעבר, הגרלת ליגת האלופות, רבע הגמר נגד מנצ'סטר סיטי, משחק ראשון בברנבאו, משחק שני במנצ'סטר. לבנטל, אנחנו ראינו את ריאל מדריד, כולם ישר מסתכלים על העונה שעברה, הטקו במשחק הראשון, ההתפרקות במשחק השני, ריאל השתנתה בלא מעט דברים מאז, גם בחלק האחורי, גם מקדימה, האם סיטי היא אותה סיטי? סיטי גם השתנתה, קודם כל, העונה חוליאן אלוורס הפך להיות שחקן מאוד משמעותי, שהעונה שעברה הוא היה ככה בעונת התאקלמות, עזב גונדואן, קובצ'יץ' בתקופה האחרונה פתאום הופך להיות יותר משמעותי, עדיין היא מאוד תלויה ברודרי, המטרה המרכזית של ריאל תהיה לשים לחץ על רודרי, בניסיון לשבש, סיטי קבוצה אדירה, היא מכונה, אבל שוב, יש כמה דברים שהם לזכות ריאל מדריד בצוות המפגשים האלה, אחד זה הרצון כמובן לנקמה, אתה יודע, אלונה שעברה, והתחושה גם שריאל פספסה, בגלל איך שהיא עלתה למשחק הגומלין, כי מחצית שנייה היא כמובינגה נכנס ונראתה יותר טוב, אני חושב שאנחנו נראה אותה מעמיסה את הקישור. דבר שני, המהירות, המעברים, סיטי
מה לעשות, משחקת קו גבוה, לוחצת, היה לי הרבה שטחים לעשות את ההתקפות המסוכנות שלה, נכון שיש לסיטי שחקנים טובים, אבל גם בהגנה, אבל מה לעשות, ריאל קבוצת המתפרצות הכי קטלנית בעולם, אז זה יכול לעזור לה. העומק עם מודריץ' וקרוס, זאת אומרת, הסגנונות, ריאל היום יכולה לנצח אותך, וראינו את זה גם אתמול, וכל משחק, הקבוצה הכי מגוונת, הכוח של ריאל זה בגיוון שלה, אתה לא יכול לעצור משהו אחד, תקבל משהו שני. העניין הוא השאלה המרכזית, כמובן צריך להזכיר סיטי מערכת הגומלין, שזה בעייתי, כי ריאל, כל המהפכים הגדולים הזה היו בברנבאו לפני שנתיים, צריך להזכיר, אסימן שאלה, קורטואה ומיליטאו, הדיווחים זה שאנצ'לוטי בונה עליהם שיחזרו למשחק הזה. כן, הם אמורים כבר אחרי הפגרה להיות בסגל. נכון. השאלה מיליטאו, שוב, זה נורא תלוי איך הוא חוזר. האלטרנטיבה הרי היא נאצ'ו. אז ברור שעדיף את מיליטאו, אם הוא חוזר והוא מצליח ככה קצת להוריד חלודה וכולי, גם משחק גובה, גם בילדאפ וכולי. קורטואה... או צ'ואמני. כן, אבל אז אתה מאבד אותו בקישור, ואתה שם שם את קמבינגה, שאתמול אגב נתן משחק הגנתי מצוין לשם שינוי, אבל זה לא מרגיש לי שהוא האיש הנכון להתמודד עם הקישור של מנצ'סטר סיטי בעמדה הזו, ההגנתית. לגבי השוער, לזרוק את קורטואה, זה נראה לי, לזרוק אותו לדשא, זה נראה לי מוגזם. אני לא אתפלא אם צ'ואמני יפתח כבלם, נגד סיטי יש עוד הרבה זמן, אבל אנצ'לוטי, כשהוא מעלה את ההרכב אתמול, הוא גם חושב קדימה, ונכון שיש בה, זה לא מושלם, אבל זה כן מביא לריאל עוד אקסטרה קשר כבלם, שזה מאוד חשוב, כי אמרנו, סיטי, כל השחקנים יודעים לטפל בכדור, וזה אחד היתרונות של פאפ, הוא לא מביא שחקנים בלי משחק רגל, ואתה יודע, הוא רוצה תמיד שהכדור יהיה ברגליים של השחקנים שלו, אתה יודע, יש הרבה משתנים בסיטי, מהיכולת של דה בריינה, שלא כבש מול ריאל מדריד עונה שעברה, לא כבש בשלבים הסופיים. הוא כבש שנה שעברה. בברנבאו הוא כבש את השוויון. לא, בדה בריינה. כן. אני מדבר על הלנד. הלנד. אמרתי דה בריינה, סליחה. לא, התכוונתי להלנד. כן, שרודיגר שיתק אותו. היה לי בראש, חשבתי רגע, גם על דה בריינה, גם על הלנד. התכוונתי הלנד שהיה מתוסכל עונה שעברה עם ההצלות של קורטואה ושל רודיגר. דה בריינה היה את הגול שוויון, אבל בוא נראה, הוא חזר מפציעה, הוא נראה קצת חלוד. עדיין עושה דברים מדהימים, ועוד פעם נזכור, לריאל מדריד יהיה המון המון זמן להתכונן, זאת אומרת... יש הבדל מאוד משמעותי בלוז של הקבוצות לקראת המשחקים האלה. לסיטי יש גם ליגה, גם גביה. שלושה משחקים, לריאל יש 10 ימים מנוחה בשלושה משחקים, בתקופת זמן שריאל מדריד נחה 10 ימים בין בלבאו למשחק נגד סיטי, סיטי משחקת שלושה משחקים, עכשיו גם... שלושה ארבעה משחקים. תוסיף לזה. לא יודע מה עדיף. תוסיף לזה, נכון, זה... אני חושב שבמצב של ריאל עדיף לה המנוחה. זה רסט מול רסט, זה מנוחה מול... צריך להזכיר, זה יכול לתת לריאל כן יתרון בנגיד 20 דקות אחרונות, באנרגיות. מצד שני צריך לזכור שזה לא רק השלושה משחקים אליכם, זה גם המשחק באמצע מול מיורקה שלריאל הוא לא משנה בכלל, כי ריאל כבר... לאחר מיק... לא, בוא עוד לא נסגור את הדברים. לא, אבל אני אומר, בניגוד לסיטי שכל נקודה שהיא מאבדת מול הקרב המשולש, אז יש פה איזה יתרון מסוים. סיטי יותר חשופה לעייפות ופציעות, וריאל תבוא יותר רעננה. אתה לא יודע איך אתה באמת, מה יותר נכון ומה יותר יעזור לך. אני רוצה להגיד כמה דברים. קודם כל, ריאל מדריד לא מסתדרת עם סיטי. בחמש שנים האחרונות, כן. בעונה של זידן עוד, הם הפסידו שני משחקים גם בבית, גם בחוץ. לאחר מכן היה את העונת הניסים, שהם עברו אותם במזל מאוד מאוד גדול. ואז הגיעה השנה שעברה. קשה למולה. אתה יודע, בסרטים של רוקי בלבוע, הוא תמיד היה שם את התמונה של היריב על המראה לפני הקרב. אני חושב שפלורנטינו פרז, מאז העונה עם זידן שסיטי הדיחה, הוא שם את התמונה של הסיטי על המראה שלו, ומאז הקבוצה הזאת הולכת ונבנית בשביל הדבר הזה, להתנגש מול הדומיננטיות שסיטי מפתחת באירופה, ואנחנו רואים את זה קורה מור וגידים, וזה אומר כל האבו דאבי, כל הכסף הגדול, כל הדבר הזה, איך אני מביא את המועדון שלי, להתמודד עם הדבר הזה. עונה הבאה, הדבר הזה יהיה שלם כדי להתנגש בסיטי באופן שווה. ריאל מדריד העונה לא יכולה, לא פייבוריטית מול סיטי, בשני משחקים. במשחק אחד בגמר, אני יכול להגיד שריאל יש סיכוי יותר טוב, כי יש לה פחות זמן להסתבך, ויש לה פחות זמן לעשות טעויות. בשני משחקים לסיטי יש הרבה יותר פתרונות, גם הגנתיים, גם התקפיים. אני חושב שצ'ואמני יהיה מרכיב מאוד מאוד חשוב, כי
יש פה את המשחק באמת של בין אם הוא ישחק בלם או אם הוא ישחק קשר. אני הייתי רוצה אותו כבלם, אני לא סומך על שום דבר שקשור כרגע בטיבו ובמיליטאו, אני לא חושב שצריכים לשחק, בטח לא טיבו, אין לך בעיית שוער, יש לך תלונין, יש לך ביטחון בשוער הזה, זה שוער שמשרה ביטחון על הקבוצה, לקח אותך עד לפה, מה פתאום שטיבו ייכנס השער, למה, מה קרה? הוא לא שיחק 8 חודשים, להיות קשיר רפואית זה דבר אחד, נכון. להוריד חלודה זה דבר אחר. מיליטאו יהיה השאלה. עכשיו יכול גם להיות מאוד שלוני נתפוס משחק לא טוב, אבל זה עדיין לא אומר שאם טיבו, אז פה... אין פה, זה אני חושב מיליטאו זה שאלה, קודם כל אם הוא יחזור טוב, אז זה משחרר לי את צ'ואמני לקישור, וזה מאוד מאוד חשוב. זאת שאני מתי הבחנו את זה, המגרש, יש רק עוד משחק אחד בעצם. מרכז המגרש... יהיה גולת הכותרת במשחקים האלה, אנחנו רואים את השנה שעברה, שריאל קרסה במרכז, היה לה קשה עם לוקה וטוני, שכבר מאבדים מהפיזיות, ריאל חייבת את צ'ואמני באמצע, אני חושב גם שזה יצטרך ללכת יותר לכיוון של 4-4-2, לוותר על רודריגו אמרת. אולי מינוס רודריגו, כן. עוד קשר. כן, כן. לגמרי, אבל כן, אז מיליטאו וצ'ואמני, זה משהו שאנחנו צריך לראות, איך זה התפתח? יהיה ג'וד בלינגהאם. יהיה מאוד מאוד קשה, אבל אם ריאל תעבור את זה, זה ישים אותה במקום מאוד מאוד גבוה, והיא תהפוך להיות פיבוריטית מאוד ברורה לקחת את זה. עוד שגם אז היא יכולה לקבל את ביירן או את ארסנל. השאלה אם היא תעבור את זה. פרה, שלב. מה שהיה יפה בהגרלה הזאת, אגב, זה שהיו ממש כל... זה קבוצ... כל הגרלה היא קבוצת איכות אחרת, כאילו ריאל סיטי זה טופ, אחרי זה ברסה פריז, אחרי זה אתלטיקו דורטמונד, ובצחה ביירן ארסנל ואתלטיקו דורטמונד, ממש 4 רמות של הגרלה. אני דווקא חושב שהרי במסלול, אם ריאל עוברת זה ביירן ארסנל, אני חושב שעדיף לריאל ביירן או ארסנל, מאשר אתלטיקו, ברסה, מאשר אתלטיקו או ברצלונה בחצי. ויכול להיות גמר אמבפה מול ריאל. אמרת אמבפה, נכון הוא אמר? ועכשיו, המלפפוניאדה. כן, הפינה, אני צריך הקלטה חדשה, כי אני מתחבר יותר לביטוי של הלון וואץ', זה ככה, תופס פה תאוצה, יש לנו 2, אז בנוגע ללון וואץ', אז הראשון זה כמובן קיליאן אמבפה, פבריציו למודאגים, אתמול הוא מצייץ, שקיליאן אמבפה לא מתכוון לנהל מגעים עם אף מועדון אחר, הוא רוצה רק לריאל מדריד, והמסע ומתן עם ריאל מתקדם מצוין, והפוקוס של אמבפה הוא לסיים טוב את העונה עם פריז, ולהצטרף לבלנקוס. עוד במסגרת הלון וואץ' שלנו, יום רביעי, שבוע שעבר, הוא פותח ברבע גמר הגביע הצרפתי נגד ניס, משלים 90 דקות, שער, כדור לקורה, פריז מנצחת 3-1 בדרך לחצי הגמר. הלילה, פריז מתארחת אצל מונפליה מהתחתית במסגרת הליגה, נראה אם אמבפה יפתח שוב על הספסל או לא יפתח, אבל הסיפור בעצם הכי גדול השבוע שהעת, או זה נושא שכבר דיברנו עליו וקראתי לו כאן מהפודקאסט, לא ללכת לאולימפיאדה, אז בלקיפ דווח השבוע שהסיכויים שלו לשחק באולימפיאדה בצרפת בקיץ אחרי היורו פוחתים, ריאל גם שלחה להתאחדות הצרפתית מכתב שהיא מבהירה שהיא לא תאפשר לשחקנים שלה לשחק במשחקים האולימפיים, כמובן שאמבפה לא הוזכר שם, אבל בלקיפ דווח שהוא מבין שהוא לא יכול להעביר את חצי העונה הראשונה שלו בריאל מדריד בתהליך התאוששות ככה מהיורו ומהאולימפיאדה, שזה, אני מקווה שזה באמת יקרה, כי צריך להגיד, גם הייתה ארוחה, אז עם השך ועם מקרון וכולי, וכאילו מנסים שם בצרפת, אם אז לחצו עליו להישאר בפריס סן ז'רמן, אז עכשיו ילחצו עליו להיות באולימפיאדה ולייצג את צרפת, יש תרחיש, אני מקווה שזה לא יקרה. יש תרחיש מעניין עם כל העניין של אמבפה במסלול של ליגת האלופות, זה יכול ללכת לכיוון מאוד מעניין. ואמבפה, כן, ליגת האלופות, צריך להגיד, מקבל את ברצלונה. אם אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שמדובר בלונגלוט כאן של ריאל מדריד, אז הוא הולך לשחק נגד ברצלונה היריבה המרה, שזה גם יהיה, זאת אומרת, איזשהו בריאה עתידית. הוא כבר הדיח אותם לפני כמה קלסיקו. שנים. הוא כבר הדיח אותם לפני כמה שנים עם 3-4 בקאמפ, בעונת הקורונה לדעתי זה היה. אז זה דבר אחד. אחרי זה אתלטיקו. אחר כך אתלטיקו, שזה גם סוג של דרבי. והקטע שהוא יכול לפגוש בגמר את ריאל מדריד, שזה יהיה מטורף אם זה יקרה. זה מטורף, כי הגמר אמור להיות באחד ביוני, יום שבת, שמדברים על זה שבשבוע אחרי זה הוא מוצג. אגב, חשבתי על זה לפני הפודקאסט, גם אם הוא לא פוגש את ריאל מדריד, נניח שהוא מגיע לגמר,
איך זה יהיה כשהוא נניח מגיע לגמר, מפסיד, ואחרי שלושה ימים הוא מוצג בריאל מדריד, או מנצח זוכה בליגת האלופות, ושלושה ימים אחרי זה מוצג בריאל מדריד, זה תרחיש הזוי בכל מקרה, אם פריס סן ז'רמן תגיע לגמר. תרחיש מאוד, מאוד ריאלי, מאוד ריאלי. פריס סן ז'רמן פבוריטית לדעתי מול ברסה, היא תעבור את ברסה. אני חושב שכן, ואני חושב שגם פריז מועמדת מאוד חזקה ללכת עד הסוף העונה, אין עליה את הלחץ, יש לה סוף סוף מאמן רציני שיודע גם לתת לו לנוח בליגה לפני המשחקים החשובים. פריז אני רואה אותה יכולה ללכת בשקט עד הסוף העונה, ובגמר מה שהיא לא תקבל יהיה מעניין, אם זה נגד סיטי או ריאל או ביין, מה שלא יש שם זה מרתק. אם הוא יזכה אגב, הוא בסוף יוצא משם כגיבור מטורף. ברור. בסוף הבאתי לכם את הגביע. קיליאן אמבפה רוצה לזכות בליגת האלופות, אין לנו ספק לגבי זה, ככה הוא רוצה לעזוב. הוא רוצה לפגוש את ריאל מדריד בגמר, הוא מעדיף שזאת תהיה מישהי אחרת. ברור שהוא מעדיף מישהי אחרת, כי הדבר הכי גרוע לקיליאן אמבפה, שריאל תזכה בלעדיו בליגת האלופות. לא, הוא יכול לזכות, אני אומר, אבל לפגוש בגמר מישהי אחרת, לפגוש את סיטי ולנצח. אני חושב שזה לא טוב לו. תראו, כאילו מבחינתו זה לא משנה, מבחינת התסריט זה התסריט הכי גדול שיכול להיות, זה לא משנה לו, מה שחשוב לו זה לנצח. אם לנצח את ריאל או יריבה אחרת, שאלה טובה, אולי תנצח את ריאל ואז תעבור אליה, ודווקא זה יעשה לו טוב לפרסטיג'ה, השחקן הטוב בעולם, ואתה יודע, הרבה פעמים בגלל שהוא משחק בפריז ובצרפת, אז אוהבים לשכוח ולהקנית את זה ולא לספור אותו, אבל זה השחקן הטוב בעולם עדיין, ואתה יודע, יחד עם בלינגהם, וואו, איזה קבוצה בעונה הבאה. בבינתה, איך אתה שם באחוזים? ריאל מול סיטי. אני חושב שמאוד מאוד צמוד. כן? ממש, כן, כן. 50, קרוב ל-50-50. שוב, אתה לוקח רשבון את המנוחה, שיש לריאל, מצד שני הגומלין אצל סיטי. כן, יש הרבה שחקנים בסיטי שהם עכשיו דווקא לא בסיאם, ההגנה של סיטי, קייל ווקר מול ויניסיוס. כבר ראינו את זה. ראינו את זה, יש שם מצ'אפ, אתה יודע, זה 50-50. כן, אני חושב שזה ממש צמוד, קשה לי מאוד להתנבא. לא, לא גם בגלל בלינגהם, שלא היה לנו את בלינגהם עונה שעברה, בעצם הוא השינוי הגדול, אתה יודע, בנזמה, אבל אתה יודע, עם ג'וד, איך אתה מתמודד איתו, בשאלה טובה. ג'וד זה גם באמת חידה, כי לא ראינו אותו הרבה לאחרונה, וצריך לראות באמת איך הוא יחזור, ומה הוא יוסיף, ומה אפרופו הסייקלים שאנחנו מדברים עליהם, בוא נראה. כן, הוא יפגוש את הקבוצה בעצם שהכי רצתה אותו, הוא בחר בריאל מדריד על פני הקשר. מה שמעניין של ריאל דווקא, דיברנו על הקישור, עונה שעברה שסיטי הרגה אותם עם הקישור, אבל ואז היה גונדואן וברנרדו, אבל אני חושב שהקישור של ריאל עכשיו הוא הכי אתלטי באירופה, זה ודאי, הוא גם יכול להיות אולי הכי איכותי, כי עם טוני קרוס שם, והקרבות מרכז שדה, זה יהיה מרתק. יש כמה משחקי סטטיסטיקה חמודים כאלה, אני אשתף אתכם. כן. ריאל מדריד, כל פעם שהיא פוגשת את האלופה המכהנת והמכהנת, ומנצחת אותה, היא גם זוכה. זה קורה לאורך ארבע או חמש פעמים האחרונות. הגמר השנה באנגליה, בלונדון. קריסטיאנו זכה בפורטוגל. בנזמה זכה בצרפת. מה היה האחרון? ג'וד אתה אומר, באנגליה. ג'וד אולי באנגליה. היה סנסירו שם. היה עוד משהו. היה נגד אתלטיקו בסנסירו, באיטליה שם. לא, בייל בווילס. נכון, נכון. בייל בווילס זה כאילו נועץ את הסטטיסטיקה הזאת לטובה ג'וד בלינגהם. זה ככה... גם באוקראינה עם ליברפול, לא משהו בקייב. אבל מי היה בריאל מדריד? לא. לונין לא היה אז. אבל זה רימז על הבאתו. לון וואץ' 2, לפני שנסתכל קדימה לעבר הפגרה, אנדריקי. פגש לי לפנות בוקר פתח נגד פונטה פרטה בפלמרה, במדי פלמרה, רבע גמר הפאוליסטה, זה ככה, אליפות סאו פאולו, זה אליפות שמתקיימת, טורניר שמתקיים ככה לפני שהליגה חוזרת באמצע אפריל. פלמרה זכתה בשנה שעברה, הוא אגב כבש בשני משחקי הגמר בעונה שעברה, אז הפעם הוא בישל את השער השני, זה נגמר עם 5-1 בדרך. נתן כדור גדול, נתן כדור גדול, חפשו ככה במרשתת את השער, נתן צ'יפ יפה בבישול הזה, ובגלל שהם בפה מגיע ואנחנו כל הזמן מדברים עליו, אז זה קצת בצל, אבל זה, ההגעה שלו תהיה מאוד משמעותית גם לסידור ההתקפה והרוטציות וכולי, וזה מחבר אותנו לפגרת הנבחרות שאליה אנחנו יוצאים. אנדריקי אם תרצו, עם ברזיל, עם רודריגו, עם ויניסיוס, משחקי ידידות נגד אנגליה של ג'וד בלינגהם, ובברנבאו, משחק הופעת הבכורה בעצם של, של אנדריק בברנבאו נגד נבחרת ספרד של בני המשפחה קרבחל וחוסלו. כן. קרבחל גם אמר, יהיה מעניין עכשיו, אני מתבאס שויניסיוס בכושר כל כך טוב, כי עכשיו אני
יצטרך לסגור אותו במשחק הידידות הזה. רוב השחקנים רק שלא יפצע אותו. כן, זה גם מה שאגב ויניסיוס אמר, הוא אמר, אני מקווה שכולם יחזרו בריאים מהפגרה, כי עכשיו אנחנו מגיעים לחלק הכי טוב של העונה. בואו נשכח שהשינוי המרענן לרעה זה טוני קרוס, ש... אתה יודע, הוא עכשיו הולך לנבחרת גרמניה, משחקי ידידות מול צרפת והולנד, שזה בעצם ההכנה העיקרית שלהם לפני היורו, האחרונה, המפגש האחרון, אז קרוס כל הפגרות האחרונות של הנבחרות, בשנתיים, שלוש האחרונות, הוא ניצל את זה בשביל להתרענן, אז עכשיו הוא כמו מודריץ' יוצא עם הנבחרת, וטוב, בוא נראה איך זה ישפיע. כן, הם יפגשו, צריך להגיד, את, בין היתר את צרפת של קמאווינגה, צ'ואמני ואמבפה. צריך להזכיר שריאל מדריד הפגרה הזאת תעשה שני משחקי ידידות, וזה בעצם משחקי החזרה של מיליטר, נגד הקבוצת נוער, משחקים בוולדבב, אז כן פנימיים, בלי תקשורת וזה, אבל זה מיליטאו וקורטואה, יבחנו אותם, אין שום, כמו שחמי אמר, שום בעלה, שום אמרג'נסי, לא ישר הכניס אותם. מצד שני, אתה יודע, הנוכחות של קורטואה... עניין הבלם יותר חשוב. לא, תחשוב על זה שקורטואה על הספסל, איך זה משפיע על לונין, האם הוא פתאום יותר נלחץ על הדשא, כל טעות שלי, זה כן יכול להשפיע, דברים ש... ובסוף גם קורטואה, אתה יודע, יש לו אופי חזק, הוא אחד שלא... אני לא חושב שהוא יאהב את זה, שאם הוא קשיר יכול לשחק ולא מקבל את השוער ראשון, אני לא חושב ש... אני רוצה לחבר את זה לסיום שלנו, על הדרך יש גם את בראים שיעשה הופעות בחורה בנבחרת מרוקו, יש לו משחקי ידידות וגולר, שיש לו משחקי ידידות עם טורקיה ומודריץ' שלא מפסיק לנוח והוא עם קרואטיה, ולבנטל אתה טס לבודפשט, למשחק של נבחרת ישראל נגד איסלנד, שאם אנחנו עוברים, רוב הסיכויים שפוגשים, אפרופו לונין, את אוקראינה, לונין ראיתי, הוא בכלל לא השוער הראשון שם, לפחות לא היה במשחקים האחרונים. כן, אבל אתה יודע, זה בגלל... דברים השתנו. כן, זה סיבות שהתרכז בריאל מדריד, אתה יודע, כמו אצלנו אז עם דניאל פרץ, שבדיוק הגיע לביין. תראה, עדיין אוקראינה נבחרת שנזכיר, הייתה בבית שבלתי אפשרי, בניגוד לישראל אגב, שאנחנו היינו בבית, כאילו, בלי אף נבחרת, וואו, הם היו בבית עם... שתי נבחרות מדהימות, אוקראינה פה פבוריטית עם ציגנקו ודובביק וזינצ'נקו ועוד הרבה שחקנים טובים, זה תהיה הפתעה, אבל בכדורגל אנחנו נפגוש אותם, אבל זאת השאלה, האם אתה תיסע גם במשחק הבא או שתראה אותו מהבית מישראל? לא רותמים את העגלה לפני הסוסים, אני אימצתי חתול חדש שלשום, חתול ג'ינג'י. לא רותמים את העגלה לפני הסוסים, אבל אימצת חתול חדש, יש קשר בין גם החיות הזה? והכלבים נובחים והשערה עוברת. אבל למה אני אומר את זה? כי אתה יודע, יש לי חתול חדש, אז אני כאילו, יש לי משהו בלב שמושכתי חזרה לארץ ביום שישי, ויש לי כרטיס חזרה ביום שישי, המשחק הוא ב-50 מול איסלנד, ובגלל זה אני חושב שאני אנצח, אתה יודע, חוק מרפי תמיד עובד. כלומר, נפגוש את לונין. נפגוש את לונין ואוקראינה לדעתי, ושאנחנו נהיה אנדרדוג מאוד מאוד ברור, ונצטרך שם נס אוקראינה, אולי נס ציגנקו, אתה יודע, שער עצמי של הבחור שנולד בנהריה, לא יודע, צריך קצת עזרה ממקור לא צפוי, אבל מי יודע, תראה, הקונספירציה אומרת לא חמוד כמו שלי. אוי, איזה חמוד. לכם יש חתול, אופק, מה יש לך? הכירו את ג'ינג'ר. ג'ינג'ר, אז זהו, שלנו כמעט קראנו לה מייפל, אבל... גם שלך ג'ינג'י, החתול. ושלך גם ג'ינג'י החתול? שקוראים לו ג'ינג'ר, ואתה קראת על שלך שמוליק, אמרת על שמוליק מזרחי. לא, ג'ינה, ג'ינה. לא, משהו... ג'ינה. ג'ינה זה לא רק. יש לי מיצ'י, יש לי כלב, אבל אתה יודע, וזה מסתדרים בסדר בינתיים. מקווה שיסתדרו כשאתה לא תהיה. עכשיו כשאני מדבר פה, בטח הם אוכלים אחד את השני, אה? יפה. אז בלוונטל, שתהיה טיסה טובה ונסיעה טובה, ותביא לפחות גמר, מה שנקרא גמר פלי אוף, ננסה להביא את זה. בהצלחה לכל הנציגים של ריאל מדריד, אנחנו נצא לפגרונת קצרה, ואנחנו נחזור אחרי המפגש הגדול, צריך להגיד, המפגש הבא, אמנם בברנבאו, לא בסן ממס, אבל נגד אתלטיק בלבאו, הקבוצה מהמקום הרביעי כרגע, לפני המשחק של אתלטיקו נגד ברצלונה הלילה, קבוצה ששואפת להגיע לליגת האלופות, זה יהיה ביום האחרון של מרץ ב-10 בלילה, עוד רחוק, ויניסיוס לא יהיה, הרבה דברים יכולים להשתנות, רק שכולם יהיו בריאים, שנקבל את המשחק ככה במלוא הדרו. אמן. אמן, איזה פרק זה? 88. בגימטריה זה פח. כן? נראה לי דווקא היה סבבה. יש עוד דברים על המספר הזה, אבל נשאיר אותם. נשאר עם הפח, זה הכי פחות קיצוני. לבן תלחמי, תודה לשניכם, תודה גם לאופק, תודה שהזנתם פגרונת קצרה, ונחזור במלוא הכוח, איך אמר ויניסיוס, אל החלק הכי טוב של העונה. ביי ביי.